אפשר לומר ששירי מימון הייתה אחד ההוגנים בשתי העונות של אקס פקטור ישראל. אני חושבת שהבמה הזאת של האקס פקטור יכולה להרים אותך לגבהים שלא חלמת להם, ובאמת מקבלת כן. בהחלט לא מישהי שבהפקה היו מבטרים עליה בקלות, ולא רק בגלל שהיא מנטורית אישה יחידה בין גברים. יש סביב החווה כוכבים. ובכל זאת, שירי בדרך לעבור למתחרים מ-The Voice. זה משתפר ומשתפר. כן, הם משודרים שניהם בערוץ 2 אצל אותה זכיינית רשת, אבל מדובר בתחרות קשה על יוקרת המותג וההפקה. אז אחרי סדרת פגישות בימים האחרונים, שירי צפויה להחליף את השופטת שרית חדד, שעברה לבית הספר למוזיקה של המתחרים מקשת בכלל. וזה אחרי שמרינה מקסימיליאן בלומין, שילדה לאחרונה את ביתה הבכורה, הייתה על הכוונת, אבל התוכניות השתנו. אני מוכנה לתפקיד. והולכת כיף. The Voice שהייתה בהקפאה בשנתיים האחרונות צפויה לחזור למסך רק בקיץ. ושירי מימון, כן, למרות שבזכיינית רשת לא מאשרים. אתה יודע, אומרים שמדובר בספקולציות, בואו נגיד.